שלום לכולם, אני קריס, והיום אתם תשחקו איתי בוובקין שלי, אז בואו נתחיל. אני הורדתי היום גוד סימולטור, אבל איכשהו זה נתקע לי בהורדה ולא הצלחתי להוריד. קשה. כן. אוי, זה בעברית, לא שמתי לב. לא. מה זה? למה זה בגדול? מה זה? או. אגב, יש לי אני רוצה להזכיר לכם שמחר אני עושה סרטון חובות, ואני רוצה שאתם תכתבו לי תגובות מה לעשות, כי אני עושה 20 סרטוני חובות, אז אני רוצה שאתם תכתבו לי בתגובות למטה עכשיו בסרטון הזה, תכתבו, או בסרטון הקודם שהעליתי של הסרטון חובות המגעיל הזה. קרין נתנה לי את החובות, עכשיו אתם תתנו לי אוקיי, אז בואו נתחיל. היום אני שיחקתי בוובקין, כי אתם רואים לא היה את מה אז בואו נצא לפארק. אגב, אם יש לכם יום הולדת ואתם רוצים שהוא יהיה יותר כיף, ואתם רוצים שיהיה בו כל מיני, ואתם רוצים שיהיה בלונים ויום הולדת מהאגדות מקסימום משהו כזה, או יום הולדת של מיינקראפט, לא יודעת מה שבא לכם, המספר שלי הוא 053-823-4145, תתקשרו אליי, ואם יש לכם יום הולדת אני יכולה לארגן לכם יום הולדת קסום, ואני גם עושה דברים מגומיות, אז אני מציעה לכם לעשות את זה, למרות שלא כל הזמן יש לי זמן. חמוס, אז בואו נלך, ואני פשוט אסתום את הפה שלי, למה אני לא יודעת מה אמרתי עכשיו, וגם אתם לא. אתם כאילו לא מבינים מה אמרתי עכשיו. בואו נלך לפה. אגב, לי קוראים לולו בוובקינס, ואני רוצה שאתם גם תשחקו. אם אתם רוצים לשחק איתי בוובקינס, תיכנסו, תעשו וובקינס, תלכו לפארק, תיכנסו למקום הראשון של הפארק בבוקר, ואתם תגידו לי, ואתם תזמינו אותי הביתה, תעשו אותי חברה שלכם ותזמינו אותי הביתה. לי קוראים ארנבי באנגלית, עם כזה ארנב שיש לו משקפיים, מקסימום ראיתם איך אני נראית, אז אם אתם רואים אותי ככה, אני לא מחליפה בגדים, כאילו רק אם אני הולכת לבריכה, אז כן. אז בואו נתחיל. אני אעצור את הסרטון כשזה יפעל, אני פשוט אגיד לכם. רגע, לא צריך לעצור את הסרטון, זה פועל. אם אתם רואים אותי ככה, סימן שזה אני, אבל אני עם שיער. ולמה תמיד אני הולכת בסלואו מושן? למה? הנה, אם נגיד יש פה מישהי, זאת... רגע, מה לי? זאת חברה שלי מהכיתה. היא לא מזהה אותי כי אני החלפתי בגדים, כי רציתי לעשות בגדים חדשים, אז היא לא מזהה אותי, אבל היא עשתה לי חברות ואני מוסר, איזה חמוד, איזה מתוק. אז בואו נתחיל. אוי, לא. אם אתם רואים מישהו שנראה ככה בסלואו מושן, או שלא, אם אתם רואים מישהו שנראה ככה, זאת אומרת כך, שנייה, מישהו יתקשר אליי, שיט, או שנייה, אוקיי, שנייה אני חוזרת אליכם, באמת. אוקיי, חזרתי, אני מתכתבת גם עם קרין באותו זמן, ועוד שנייה אני אגיד לה להגיד שלום. קרין, תגידי שלום אל היוטיוב אם את יכולה עכשיו ככה.
עוד שנייה קרין נראה לי תגיד לכם שלום ליוטיוב. אם היא לא, ממש לא רוצה להחזיר. שלום. זה תפוח שלי. רגע, קרין מקלידה לי. אני אתכתב גם עם קרין וגם אני אעשה את הסרטון. אז בואו נמשיך בסרטון. אם אתם אוספים זבל עד 100, אז אתם מקבלים... וואי, השארתי אותו בבית, יואו. אני בזאת טיפשה. אז אתם מקבלים סוואצ'ר של מחזור בצבע ירוק. כן, זה קצת עצוב. רגע, שנייה, קרין כתבה לי משהו. רגע. אני פשוט... אוי, לכי ממני, איכסה, לא. אוי ובוי, אנחנו תאומות. אתם ראיתם את זה, נכון? יופי. עם המיקרופון תעשי כזה. תגידי שלום ליוטיוב קרין. קרין לא יכולה לדבר עכשיו, אבל היא בבית ספר. עם המיקרופון תעשי כזה. קרין לא יכולה לדבר עכשיו. קרין נמצאת בבית ספר החדש שלה. אבל זה רק להיום הבית ספר שלה. מה את שלחת לו? אוקיי, אז היא לא יכולה. הילדה אחיה. שלום. לא, אל תבטאו איתך. די. הנה, קרין שלחה לכם שלום. היא לא יכולה להראות. רגע, שנייה. איזה מעצבן זה כשמחזיקים את הסרטון במקלידה. אולי אתם תראו ככה, לא יודעת אם אתם רואים. לא, אתם לא רואים, עשינו מסך עכשיו, אבל... הנה. אני יודעת שאתם לא רואים, אבל קרין שלחה לכם שלום יוטיוב. תודה קרין תגידו תודה לקרין בתגובות. תודה קרין תגידו תודה לקרין בתגובות. איזה יום יפה. השמש כאן זורחת. אוקיי, אני אכתוב עצוב כזה. אני אעשה ככה. אוקיי, שנייה, אני מתקשרת אל קרין. אני מצטערת אם זה יהיה ארוך. איזה מעצבן זה. אני מחברת פלאפון. אז... הלו? בסדר, קרין תגידי שלום ליוטיוב. היי יוטיוב. יפה. אוקיי, אז אני אעשה סמיילי עצוב וזה וובקינס כדי שידעו שאני עצובה ואני רוצה חברים. נו, איך בבית ספר שמה? אני לא יכולה לדבר ביי. אוקיי, קרין לא יכולה לדבר. כפי ששמעתם או שלא שמעתם, אל תתפסו אף פעם כוכב שביט, כי זה לא יביא לכם שום כוכב וזה יביא לכם רק מתנה לא שווה. זה יביא לכם סוואצ'ר מוזר, שכזה מוזר, לא יפה. אז אף פעם אל תתפסו כוכב שביט, למה לא שווה לכם. ידעתי שזה יהיה אתה.
תנחשו מה זה יהיה, אפילו אני צריכה לנחש. אוקיי, הזדמנות אחרונה שלי. בואו נראה, בואו נתקדם. אנחנו על בטוח לא נתפס. מה, עוד פעם כוכב שביט? לא. יש לי מלא לגים, יואו! מה זה הסמל של זה? לא, זה הכוכב. קיבלנו כוכב, איזה יפה. נעבור נשמע. למה? מדהים, מצאתם כוכב. אני תמיד מחפשת עוד כוכבים בשביל הקסמים שלי. איזה מעצבן זה כל הזמן לתפוס את זה? כמה כסף? מה דעתכם על החלפה? האם אתם מסכימים להצעה שלי? אני לא יודעת, זה לא ממש הדם שלי. וחוץ מזה, אני משלמת 50 סנט. אני יכולה להבין למה אתם רוצים לשמור את הכוכב שלכם. בטח כי מישהי תבוא אליי אמא פייר רק אני אקנה כוכב כזה ויהיה לי 2. וגם אני ארוויח כסף בוובקים. ייי! רואים, אני גאונת שבחרתי לבחור בזה. כולם בוחרים בזה, מה אני גאונה? כולם בוחרים בזה. אז אתם גאונים. אני לא גאונה, אני טיפה. מישהו שלח לי הודעה. קרין שלחה לנו. הצילו! רגע. תראו איך הם מקפצים להם. כאילו תראו איך הנבי מקפץ ולא. תראו איך הם רואים. אם כזה רעי לספר כפצוב. לא נראה לי שאפשר לעשות פרצופים עצובים. מסכנה בדודה שלי הולכת, היא כאילו הולכת היא הולכת לבית ספר דתי, שזה אני לא מבינה, למה היא כל הזמן. קרין הולכת לבית ספר דתי, והיא חושבת ששם, אני חושבת שבית ספר דתי זה גם חוויה ללמידה. אם יש מישהו שדתי שמסתכל פה, בלי להעליב, אני לא רוצה לומר דתי, לקרין משעמם, אז מי שדתי אני אגיד לקרין שזה מאוד לא יפה להגיד את זה. הנה אני כותבת לה. אבל היא הולכת לבית ספר דתי לא כי היא רוצה, כי יש שם התאמנות קרקע, אבל אני חושבת שזה גם בית ספר דתי זה חוויה טובה ללמוד. לא כולם יכולים להיות בבית ספר דתי, אפילו שקרין לא דתייה, היא הולכת לשם. תכתבו לי בתגובות אם זה טוב ללכת לבית ספר דתי או לא, כי אני אומרת שזה לא משנה, זה אותה מידה כל הזמן. נכון? רגע. מה יש לה? אוקיי. קרין קצת הגזימה. רגע שנייה, אני אחזור עליכם קרין. אני אחזור עליכם עוד אוקיי, וזה סוף הפרק. מקווה שנהנתם. תנו לייק, סאב, תכתבו לי בתגובות איזה חובות אתם רוצים שאני אעשה לפרק 2. ובבקשה תכתבו משהו בתגובות, כל כך משעמם בלי תגובות. אז ביי, יום טוב.